עכשיו לסיפור המקומם הבא, מאות סניפי בנק נסגרו בשנים האחרונות, כשבמקביל תוגברו השירותים הדיגיטליים והמוקדים הטלפונים. מהלך שהנפגעים העיקריים ממנו הם הקשישים, המתקשים בניווט במערכת הטלפונית ובהפעלת חשבונם באינטרנט. סיוון חילאי על הלקוחות השבועיים של הבנקים, שמבקשים לא להשאיר אותם מאחור. אני המענה הקולי החדש שלכם. מעכשיו תוכלו גם להעביר כסף ולהזמין פנקסי צ'קים בקלות ובמהירות מבלי להמתין לבנקאי. כך זה נראה בכל יום כשאוכלוסיית הקשישים מנסה להגיע אל הבנקאי שלה. פעם זה היה עבורם פשוט, אבל היום הכל נראה אחרת. לפני כ3 שנים המהפכה הדיגיטלית הגיעה גם לבנקים. אנחנו נמצאים כעת ליד סניף דיגיטלי, בו האפליקציות והמחשבים החליפו את בני האדם. מי שסובל בעיקר מהשינוי הזה הם קשישים, עולים חדשים ומי שמתקשה להתמודד עם ההתקדמות הדיגיטלית. אנא הקישו את הקוד הסודי ולסיום סולמית. אם אין לכם קוד סודי, הקישו סולמית בלבד. אף אחד מהם לא עונה, רק נותנים לי כל מיני דברים, איך להם אובדן כרטיס אשראי, דברים כאלה, אבל הם לא עונים לי אם אני צריך להתקשר לבנק לעשות פעולות. לפני כחודש, ועדת המדע והטכנולוגיה בכנסת דנה בתוכנית משרד האוצר לרפורמה טכנולוגית במערכת הבנקאית, ובה עלו החששות בנושא. אנחנו קוראים בכל אופן, גם משרד האוצר, גם לבנק ישראל, גם להפקת הבנקים, כולם, לפעול כל הפעילות שאתם עושים בתוך ראייה של נגישות לאזרחים בעלי מוגבלויות, או לאזרחים שיש להם, אין להם נגישות למחשבים או לטלפונים, את כל הטכנולוגיה המתחדשת. אני נמצא בבנק כבר למעלה מ-49 שנים. אני מכיר שם כמעט את רוב הפקידים, אני יודע מה הם רואים, מה אני רוצה מהם. אני מאמין בנושא הזה, אני עוד ממשיך לעוד, אני מאמין בשיטה הישנה. בבנקים אומרים כי הם מנסים לעזור לקשישים, אבל הם רוצים מענה אנושי, שהיום כמעט ולא קיים. מכיוון שאנחנו יודעים שהרבה מאוד אנשים קצת נרתעים מלעשות פעולות עם הבנק, חשוב לנו כשאנחנו מפתחים את האפליקציות שלנו ואת המוצרים והשירותים השונים באינטרנט, לעשות אותם בצורה מאוד קלה, מאוד פשוטה, מאוד אינטואיטיבית, שבעצם כל לקוח, גם שלא מבין בבנקאות, יוכל לפעול בצורה פשוטה ונוחה. אם אני לא יודע להשתמש בזה, כמו שאתם אומרים לי, אפליקציה שמעת, אני לא יודע להשתמש בטלפון, טלפון פשוט, בקושי עם זה למדתי. אז ללכת לבנק, לעשות חשבונות שלהם כמו שהם עושים לי, אני מבין בזה בכלל. בחזרה לשימון, אחרי כחצי שעה של ניסיונות לא פחות, לא הצלחנו להגיע למענה אנושי. ברגע שהקוד הסודי אין לך אותו, אתה יכול לכל היום לשבת, ואף פעם לא יעזור לך. זה חוסך המתנה, זה נכון, זה אחד מהיתרונות, אבל עדיין יש עניינים שאתה רוצה לדבר עם נציג, אתה רוצה לשמוע אותו, אתה רוצה לקבל מענה, אתה רוצה לקבל הרחבה לשאלה שלך. אז נראה שהבנקים עובדים מאוד קשה בשביל להנגיש לנו את הפלטפורמות הדיגיטליות. אך אולי במקרים מסוימים, במקום מסכים ומענה אלקטרוני, נרצה שמישהו פשוט ישאל אותנו במה אפשר לעזור. סיוון חילאי, זו בעיה קשה שהיא גם נחלתם של צעירים. כן, יש פה איזושהי בעיה, כי גם הורידו את הבנקים, סגרו הרבה סניפים, ובעצם את אומרת, חיזקו את המענה הטלפוני, אבל מהו המענה הטלפוני? מענה אוטומטי שמותיר אותני עם 4-5 אופציות, שמה אנחנו אמורים לעשות אתם? אם מה שאני צריכה הוא לא באופציות הניתנות, אני נתקעת, וגם אם זה אדם מבוגר, וגם אם זה אדם צעיר, יש פה איזושהי בעיה, אנחנו בסך הכל רוצים לדבר עם אדם, מישהו שיגיד, רגע, מה אני יכול לעשות אם יש לי את הבעיה הזאת או הזאת, או משהו שהוא לא באפשרויות הניתנות, ופה זה בעיה מאוד חמורה שהם חייבים למצוא את המענה. אנחנו דיברנו עם בנק ישראל וקיבלנו את תגובתם. הפיקוח על הבנקים דרש מהבנקים השונים לגבש מדיניות כתובה, אשר תתמוך ותסדיר את המעבר למתן שירות באמצעים דיגיטליים. במסגרתה נדרשו הבנקים להתייחס בין היתר לסוגיית פריסת המכשירים האוטומטיים ולנושא כוח האדם שיועמד לרשות הציבור הלקוחות שמתקשים להשתמש באמצעים הדיגיטליים. כן, אנחנו מדברים פה על הבנקים, אבל זה לא רק בבנקים, זה בכלל, בכל הרשויות, אתה לא יכול לקבל מענה אנושי. סליחה שאני אומרת, הצעירים לא מעניינים אותי בכלל במקרה הזה, באמת, אני מסתכלת על אותם קשישים. עכשיו צריך להבין, הכל פה עניין כלכלי, זה ברור הרי, הם נסים לחסוך, ועל מי הם יחסכו? על אנשים שקולם לא נשמע. האבסורד שהם טוענים שזה חוסך לנו הלקוחות, 75%, הם אומרים שזה חוסך לנו הלקוחות, זה לא חוסך. סיוון, תמיד שעסקים באים ואומרים לי, תשמע, אנחנו רוצים לעזור לך ולחסוך לך, ישר נדלקת לי נורה אדומה. תשמעי דנה, בנק ישראל צריך להיות פה יותר רציני, התגובה הזאת היא תגובה שהיא כולה מריחה,
שאת בנק ישראל רוצה הוא יכול לכפות. יש פה ציבור שלם שמתקשה כמו שסיוון הרתה ונכון ויפה, צריך לדעת להתייחס וללחוץ על זה, ואני חושב שצריך להמשיך לעקוב, כי צריך באמת לשנות את המצב. לא הכל עוד שורת רווח של הבנקים, אנחנו גם בני אדם. מרוויחים מספיק גם בלי... נכון, אנחנו גם בני אדם. ובסך הכל רוצים לקבל שירות, סיוון חילאי, תודה רבה לך.